שלום לכולם, בסרטון זה אני רוצה להסביר לכם על ערכת הסיפון פעמון, איך היא עובדת ועל המרכיבים שבה. בואו נתחיל. ערכת הסיפון שלנו חולקת לכמה מרכיבים. יש את הצינור מגן, זהו הצינור שמגן מהטוף לקרוס אל תוך הסיפון פעמון. יש לנו את הכיפת פעמון, שבעצם מורכבת משתי חלקים, ויש לנו את הצינור העומד, מה שנקרא הסטנד פייפ. איך אנחנו מרכיבים את הסיפון פעמון? אני קדחתי מבעוד מועד חור עם אקדח כוס בקוטר 32, פה בקצה, שאליו אני מחבר את המחבר החבית שלנו. המחבר החבית מחולק לכמה מקטעים. יש לי את האום, יש לי אתם ויש לי אום קבוע. בואו נתייחס למשטח הזה כאל החלק הפנימי. אני מחבר את האתם ואת האום, אני משאיר אותם בתוך האדנית, והקצה השני מבחוץ. את האום החופשי אני מבריג מהצד החיצוני. אני מחבר את המצמד הזה אל הסיפון פעמון, אין צורך בטפלון. אני מחבר אותו, מחבר את הצינור ומחבר את המשפך. אני רוצה שסף הסיפון פעמון יהיה כ-5 סנטימטר מתחת לגובה הטוף. והסיבה לזה, שבעצם אני רוצה לשמור על שכבה העליונה יבשה. אז מה שאני עושה, אני מקצר אותו כך שהסף הזה יהיה כ-5 סנטימטר מתחת לגובה הטוף. את הכיפת סיפון אני מניח מעליו כך שהוא יישב על הקרקעית. במידת הצורך, ואני צריך לקצר, אני שולף את הצינור הזה וחוטף אותו בהתאם. זה צריך להיות, הכיפת סיפון צריכה להיות כ-2 סנטימטר מעל גובה המשפך, ומחזיר את זה חזרה, כך שיש לי אטימה טובה. חזרתי את זה למצב הזה. ולבסוף אני שם את המגן סיפון, אני שם אותו ומתחיל לרכז את הטוף סביבו. רק לאחר מכן אני יכול להתחיל להתעסק עם המערכת גידול. אחרי שנעלתי את האום, אני שם טפלון על ההברגה, נועל את המחבר לכיוון הבריכה כמה שיותר, מוציא את המכסה שלו ואת הטבעת שלו, מכניס על הצינור בפנים, יש אטם, אני מוודא שהוא במקום, מחדיר בכוח ונועל. דגש מאוד חשוב לגבי הצינור הזה, שהוא תמיד יהיה בירידה אל עבר הבריכה. בהנחה שיהיה לי עלייה, משהו כזה, מה שיקרה שיהיה לי פה הצטברות מים שלא יכלו להתנקז אל הבריכה, ויווצר לי מצב שנקרא נעילת אוויר. לצורך זה אפשר או להגביה את האדנית או להנמיך את הבריכה או להיכנס מהדופן של הבריכה. אני רק רוצה להראות איך נראה הסיפון פעמון בתוך האדנית. פה זאת תהיה האדנית שלנו, שם זה הכניסת מים, פה זה הסיפון עם המגן טוף, זה הכיפה של הסיפון, וככה נראה המשפך. ברגע שהמים הגיעו לגובה של המשפך, הם התחילו לשפך פנימה והחוצה מהאדנית. רגע, בוא נראה איך זה נראה מלמטה. אפשר לראות שזה המחבר והוא הולך אל הצינור המאסף. נחזור את הסיפון, תכף נראה את הירידת מים. ברגע שאנחנו שומעים את הבועות אוויר האלה, זה אומר שמים נכנסו אל תוך הסיפון, ובעצם כל התהליך עכשיו מתחיל מההתחלה, המים מתחיל מעלות חזרה. חשוב מאוד להגיד שאם מפלס מים נמצא, נתקע למטה כמו שאנחנו רואים אותו עכשיו,
אנחנו בעצם צריכים להנמיך את הזרימה. זה אומר שמים נכנסים מהר מדי והאוויר לא מצליח להיכנס לתוך הסיפון. אם המפלס מים יהיה פה לצורך העניין, זה אומר שהזרימת מים איטית מדי ואנחנו צריכים להגביר את הזרימה. זהו, זה הכל. שיהיה בהצלחה. אם יש שאלות, תפנו לנו בפורום. יאללה ביי.